אהלן אהלן אלופים, ערב טוב לכולם, איזה כיף לראות אתכם. בואו תרשמו לי שאתם שומעים אותי ושאתם רואים אותי, שנוכל להתחיל. יופי, שומעים ורואים, יפה, איזה אלופים. אני רואה שזה כבר באוטומט. 100%, אז יש לנו ככה מעבר חלק, אפס הפסדי מעבר. אז מהמם, היום אנחנו נדבר על מה שנקרא משפטים שיוצרים תודעת הצלחה. אני היום אעשה איתכם איזשהו תרגיל שבעצם בתרגיל הזה אתם קצת תחקרו את עצמכם. מה זה אומר? זה אומר שכמו שאתם תמיד יושבים ככה עם דף ועט, נכון? אז הייתי מבקש מכם שאתם אה, תחשבו על המשפט שאני אגיד, על כל מיני היגדים, כן? סוג של 20 משפטים כאלה, שבכוונה קצת יצרתי בהם בלבול, אוקיי? בסדר שלהם, לפעמים אתם תרגישו שחלקם מדברים על הפן המנטלי, חלקם מדברים על החלק הפיזי, אבל, ואז אולי תהיה לכם תחושה שהשאלות חוזרות על עצמן, אבל זה לא נכון. השאלות הן דומות, אבל לא אותה שאלה. כשבפועל אני רוצה שבאמת זה אתם מול עצמכם בכנות הכי טובה שאתם יכולים לעשות לעצמכם מבחינת הטובה בשביל לעשות עבודה מנטלית. כי אם אתם תגידו לעצמכם את האמת ותמקמו את עצמכם על סקאלה דמיונית של בין 0 ל-10, אז אתם גם תדעו מה אתם יכולים לשפר, מה יכולה להיות הרמה הבאה שלכם, אוקיי? כי בסוף ההצלחה שלנו היא מהמיינדסט, מהתודעה, מה שאנחנו חושבים שאפשרי עבורנו, ודרך זה אנחנו גם דוחפים קדימה. אוקיי, אז בואו נתחיל. ואני ככה אגיד לכם את המשפטים הראשונים, ואתם תדרגו את עצמכם, אוקיי? עוד משהו, אני רק רוצה להגיד לכם שהיום יש חבר'ה שגם צמים, יש חבר'ה שהם דתיים, אז היה צום תשעה באב, למי שיודע. עכשיו, אנחנו כל הזמן מסתכלים קצת על העבר, נכון? אנחנו מסתכלים על העבר בעיקר בשביל ללמוד, בשביל שהדברים שמהם אנחנו נכוונו בעבר, אנחנו לא נחזור עליהם וכן נוכל להתקדם לעבר העתיד. אז גם אנחנו כבני אדם. לפעמים קופצים לנו כל מיני מחשבות לראש, דברים שעשינו, דברים שלא עבדו לנו כמו שאנחנו רוצים, דברים שהענשנו את עצמנו עליהם, אבל החוכמה היא לדעת לנקות את זה ולדעת להתקדם קדימה, אוקיי? להלקאה עצמית אין שום משמעות, להפך, מי שחי בעבר הוא סוג של עבריין, אוקיי? ואנחנו כן רוצים להיות בנוכחות מלאה, בכאן ועכשיו, ולייצר ביצועי שיא הכי טובים שאנחנו יודעים לייצר, בשביל להגשים את המטרות ואת היעדים שלנו, בשביל להגשים את החלומות שלנו. שחלום זה משהו שהוא גדול, לא כולם זוכים להגשים את החלומות שלהם, אבל חשוב שיהיה חלום, כי דרכו בעצם אנחנו מושכים את עצמנו למעלה. הדבר הכי כיף לקום בשבילו בבוקר, זה התחושה שאנחנו הולכים לעשות משהו גדול, שאנחנו רוצים להיות מישהו או משהו בעולם הזה, שהוא מעורר השראה, ושהוא עוזר להרבה מאוד אנשים אחרים. אוקיי? יאללה, על הכיפאק, אז בואו נתחיל. רגע, בואו נראה אם נוצפו עוד אנשים, בואו נסתכל שנייה על הרשימה. מהמם. יפה, ערב טוב לכל מי שהצטרף אלינו. טוב, אז ככה, אז אנחנו נדבר על תודעת הצלחה. במהלך המפגש אני אציג לכם בעצם 20 משפטים, כל אחד מהם לדעתי הוא חשוב מאוד כדי להצליח להגיע לרמות הגבוהות שלשם הרי אנחנו מכוונים, נכון? אנחנו לא רוצים לשחק במתנס. איך זה הולך לעבוד? אני אגיד את המשפט ואתם תדרגו את עצמכם בכל אחד מהמשפטים ותשאלו את עצמכם, כן, מה אני יכול לעשות? זה הרעיון בעצם, פה הלמידה, מה אני יכול לעשות בשביל להעלות את הציון שאני נתתי לעצמי ל10. בפער הזה בין, נניח שאני אומר משהו מסוים, כן? תכף אני אכנס למשפטים עצמם. אבל אז אתם מדרגים את עצמכם 7. בסדר? אין טעם שתשקרו לעצמכם, נכון? זה כמו להסתכל במראה. אתם רואים את מי שאתם, אתם יודעים את מי שאתם, אתם מכירים את מי שאתם. אז ברגע שאתם חושבים שזה 7, זה אומר שיש עוד אפשרות לקפוץ עד 10. זאת אומרת, צריך לעשות עוד כמה דברים בשביל להעלות את הרמה ולהיות ברמת תודעה של 10, שהיא גם מחויבות וגם הרצון להצליח. ועל זה אנחנו נעבוד היום, אוקיי? אז זה הרעיון, הקפיצות האלה בין 7 או מה שתדרגו את עצמכם ל10, וזה הדבר החשוב באמת. בסדר? יאללה. אז אני מקווה שלקחתם דף ועט כמו שאמרנו כבר בהתחלה, ופשוט תדרגו את עצמכם, תרשמו אחד, אתם לא חייבים לרשום את כל המשפט, בשביל שגם אנחנו נזרום מהר,
וגם המפגש הזה הוא מוקלט, הוא יעלה לאתר המועדון, תוכלו אחר כך לעשות את ההשלמה למי שימצא חן בעיניו, ובאמת לחשוב ולדייק ולעשות תוכנית עבודה, ועל כל מספר שהוא יכתוב לעצמו, אם הוא רשם נגיד שהוא 5 במשהו מסוים, או 6, אז איך הוא יכול להשלים ולהיות עשר בעצם, אוקיי? אז אם אתם מרגישים שכדורגל זה משהו שהוא פנימי, זה איזשהו דחף, רצון, משהו שבוער בכם מבפנים, אתם מרגישים תשוקה למשחק, כן? אתם מאוד רוצים לשחק, אתם רוצים להתאמן בכל רגע פנוי, ואני מסייג את זה, כן? זה לא אומר שזה נכון, צריך גם לתת לגוף מנוחה. לא תמיד צריך לעשות 2-3 אימונים ביום, יש כאלה שבחוויה שלהם כל פעם זה אם הם לא עושים אקסטרה אימונים, אז הם כאילו לא ניצלו את היום. אני לא אומר שזה נכון, לספורט תחרותי מקצועי צריך לבנות תוכנית, להיצמד לתוכנית בשביל שכן באימונים הפורמליים הרשמיים אתם תוכלו לייצר 100%, אוקיי? אז אם אתם מרגישים שיש לכם איזשהו רעב פנימי, כן? ואתם כל הזמן רוצים מעצמכם יותר, אז תדרגו, בסדר? אם אתם מרגישים שאתם רוצים כדורגל להצליח יותר מהשאר, תדרגו. עוד פעם, זו תחושה פנימית, זה לא משהו שהוא השוואה לאחרים, כן? אבל אם אתם רואים בקבוצה שלכם, לדוגמה, שיש ילדים שמזלזלים, אבל אתם לא, אתם יכולים להבין מזה. בסדר? אז אני מקווה שדירגתם בו, את מי שרוצה לרשום לי בצ'אט איזה מספר הוא נתן לעצמו, הופה, הנה כבר ראיתי שרשמתם, יש כאלה שהגדילו ראש. מהמם, אז אני רואה שיש כאלה שרשמו 10 וזה מדהים לדעתי. פנטסטי. יופי. אז בואו נעבור למשפט השני, כן? שהלחץ לפני משחקים. הרבה שחקנים אומרים משחקים חשובים. אין דבר כזה משחקים חשובים. כל המשחקים הם משחקים חשובים, כי בכל המשחקים אתם עולים בשביל ללמוד, בשביל להתפתח, כן? זה הרעיון, להפוך למקצוען דרך כל משחק. זה יכול להיות דרך משחק של קבוצה חלשה, כמו שזה יכול להיות דרך קבוצה שהיא המובילה בליגה, ובתפיסה שלכם, כשאתם עולים, אם כל משחק הוא חשוב, אז זה וואו, בסדר? אז אין משחקים חשובים, בגלל זה גם לא רשמתי את זה בטקסט. אז אם הלחץ לפני משחקים גורם לכם להתפקס, להתעלות על עצמכם ברמת הביצוע, להיות יותר חדים, אוקיי? מה הציונים שנתתם לעצמכם, אוקיי? 7, אוקיי, 6, 8, אוקיי. אז צריך לחשוב. אוקיי, דרך השאלה. הלחץ הוא בעיקר בגלל שאנחנו מעלים את החשיבות, אוקיי? ברגע שאני חושב על משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, ומה יקרה אם אני אטעה, ומה יקרה אם אני אפספס, ומה יקרה אם אני אחטיא, ומה ומה ומה, ואנחנו מעלים את החשיבות, אז אנחנו גם מעלים לעצמנו את הרף של הלחץ. אוקיי, משפט שלישי, כן? אני מקבל החלטות מהירות על המגרש בזמן אמת, כי אני מוכן לקחת אחריות. זאת אומרת, אני עושה בחירות מהירות. מה זה אומר? אני רואה שיש לי אפשרות לבעוט לשער, אני בועט לשער, אני לא חושב פעמיים. טוב, זה חלק ממנהיגות. אם אני כל הזמן מתלבט, ואם יש לי קו פתוח לשער, ואני כל הזמן מפחד לבעוט, כי אני מחפש למי למסור, זו לא לקיחת אחריות. אוקיי, אבל אם אני כן סורק הרבה את השטח. אני מבין שכרגע אני צריך לתפקד מהר ואני פועל להצלחת הקבוצה. אני באמת עושה את המקסימום בשביל לעזור לקבוצה לנצח. זה אומר לקחת אחריות. אוקיי? אז בואו נראה כמה אתם דירגתם את עצמכם. אוקיי? גם. יש כאלה 7, יש כאלה 8. בשביל להצליח באמת לשחק ברמות הגבוהות צריך לקחת אחריות. צריך לבלוט, צריך לצעוק, צריך להוביל. בסדר? שחקנים בינוניים יש מלא. אבל שחקנים שהם מובילים, שחקנים שהם דוחפים את הקבוצה קדימה, זה בעצם מי שיתקדם, זה לא משנה איפה אתם היום, זה משנה לאן אתם רוצים להגיע. אוקיי, מהמם. אז ראיתי גם כן הרבה מאוד תוצאות, פה גם כן לא ראיתי 10, צריך לעבוד על זה שזה יהיה 10, או אחריות. בסדר, אני תמיד מחפש או אני מתמקד בפתרון, ואני לא שם דגש, או אני לא מתלונן על הבעיה. שקרה משהו, יש שתי אפשרויות, או לקחת אחריות, להגיד זה מה שזה, ולדחוף קדימה, או אתם יודעים, כל התירוצים, אכלו לי, שתו לי, עשו לי, לא נתנו לי, כל מיני כאלה. תחשבו איפה אתם, אוקיי? אין לכם שליטה על הכל, אבל על המחשבות שלכם יש לכם שליטה. ואם אתם תגידו לעצמכם שאתם לא מסוגלים, שאתם לא ראויים, או שהעתיד שלכם נמצא בידיים של מישהו אחר, זה יכול להיות גם כן של המאמן,
יש סיכוי שלא תצליחו. למה? כי אם אתם תיתנו כל פעם את המקסימום, תיתנו 200%, תשתפרו, והמאמן, סוף העונה, או הרבה לפני, יש הרבה מאמנים שהם גם מפוטרים או עוזבים במהלך העונה. אם יתחלף מאמן, אתם תהיו הכי טובים, הכי חדים שאתם יכולים, שאתם יכולים, ואז, ואז בעצם אתם תחזרו לקדמת הבמה, אוקיי? אז זה מאוד מאוד חשוב, לא להתלונן וכן לראות מה חסר, מה אתם יכולים לעשות יותר טוב ולהתקדם ולעשות. בואו נראה. אני דוחף את עצמי להשתפר בכל אימון ואני לומד על עצמי בכל משחק. מה זה אומר בעצם? יש כאן הנחה סמויה שגם יהיו טעויות. הרי אם עשיתם את כל הפעולות בצורה מושלמת, נכון? אז אין ממה ללמוד, כי אתם כבר יודעים את זה. זה כמו שתיקחו דף ב' ותרשמו את המספרים מ-1 עד 10. אתם לא תעשו טעות, אבל גם אין לכם מה ללמוד כי זה שלכם, אוקיי? אבל כשאתם משחקים כדורגל, לפעמים בתהליך קבלת ההחלטות, בלקיחת האחריות, כן עושים טעות. וזה חלק מהמשחק, וגם המאמנים יודעים את זה. אבל ככה לומדים. אז זה מה שחשוב, לדחוף את עצמנו להשתפר בכל אימון, להיות הכי טובים שאנחנו יכולים, וללמוד על עצמנו כמובן, כן, בכל אימון ובכל משחק. אוקיי? מה המספר שאתם נותנים לעצמכם כאן? תרשמו ונתקדם. אני יוזם, כן, ואני גם מתאמן, אני משקיע, גם אם זה אומר להתאמן לבד, גם כשאין לי אימוני חובה, עשיתי חובה ככה, בגלל שאין באמת אימוני חובה, אני מדבר על האימונים הפורמליים בתוך הקבוצות, זאת אומרת אם אמרו לכם תבואו לאימון היום ב4:30, התחיל האימון, אז זה סוג של אימון חובה למישהו שרוצה להיות כחלק מקבוצה, בסדר? הוא מגיע בזמן. אבל אם אתם יודעים שאין לכם אימון, או אם אתם יודעים שהאימון היה ככה אימון דרדלה, כן, לא אימון עצים שהביא אתכם עד הקצה. יכול להגיד לכם שכשהבן שלי שיחק במכבי תל אביב, אז בכל יום שישי האימונים היו אימונים חלשים יחסית, כן, כהכנה למשחק. והוא הרגיש שהוא צריך קצת יותר, אז הוא היה רץ, הייתי מוריד אותו בכניסה לאשדוד, והוא היה רץ הביתה ואני הייתי מלווה אותו עם האוטו, וככה הוא היה עושה השלמה של 4 קילומטרים, 5 קילומטרים כל פעם מחדש, ובעצם זה היה משלים לו את היחידת סיבולת שהייתה חסרה באימון עצמו. אני לא ממליץ לעשות את זה, אני פשוט אומר שאני הקשבתי למה שהוא רצה לעשות, אוקיי? כשבמכבי עשו אימוני תבניות, אז חלק גדול מהאימונים הוא הרגיש שהוא אפילו לא הזיע, אוקיי? לימדו אותם רק טכניקה. אז הוא רצה בעצמו להשלים, וזה מה שעשינו. אוקיי, כמובן עד גבול ועד גיל מסוים. אחר כך כבר זה נעלם. אוקיי, אני אוהב ללמוד, אני אוהב להתפתח. בעצם בכל תחום מהחיים אני שונא להישאר במקום, אני שונא להיתקע. אני מבין שאם אני לא עושה כלום, אז כרגע יש מישהו אחר שהוא עובד והוא מתקדם, ועל ציר הזמן יש סיכוי שהוא גם יעקוף אותי. ואם אני רוצה את זה כקריירה, תכף נראה את זה, גם משפט כזה, אם אני נורא רוצה להצליח, אני חייב לעשות את המקסימום, חייב לעשות את הכל מבחינתי, בשביל ללמוד, להתפתח, זה אומר גם צניעות, חבר'ה. אוקיי, כי מי שאומר אני כבר יודע הכל, בעצם חסום. אבל מי שאומר אני יכול עוד ללמוד, יש לי לאן להתפתח, אז הכל נשמע אחרת, הכל נראה אחרת, אוקיי? הוא עובד כמו רדאר, הוא סורק, הוא מחפש, הוא בפוקוס על מה אני יכול ללמוד, ודרך זה הוא לומד, וכולנו יכולים ללמוד. גם אני היום ישבתי באיזושהי פגישה, ולמדתי דברים מדהימים, שלא חשבתי בכלל שהם קיימים. והנה, זה היופי. זה לא היה בתחום המקצועי שלי, זה היה בתחומים אחרים, שאני בכלל לא יכול לפרט עליהם, אבל אם הייתי בא ואומר, זה לא התחום שלי, כאילו, מה יש לי להעמיק? אז גם לא הייתי שואל שאלות, הפגישה הייתה מתחילה ונגמרת כפגישה סתמית. אבל ללמוד זה מאוד מאוד חשוב, וזה מה שיוביל אתכם בכל תחומי החיים לרמה הבאה. אוקיי, בואו נראה. הנה, אני מזיז את זה. אז יש לי רצון להפוך את האהבה שלי למשחק לקריירה. אם אתם מרגישים, כמו שאמרנו בשקף הראשון, שזה בוער בכם, שאתם מאוד מאוד רוצים, שאתם בכל ליבכם מוכנים להשקיע זמן, אנרגיה, כסף, והנה, אז כאן רושמים לי כבר באופן טבעי, כולם 1000%, וכל מיני מספרים אחרים שהם הרבה יותר גבוהים מ10. אז זה היופי, אוקיי? זה הצלבת מידע. עכשיו תחשבו במה זה שונה, רק טיפה בניסוח בין 1 ל-8.
טוב, אז אני שמח שאתם רוצים וגם כתבתם את זה. מהמם. יופי, אני מאמין בעצמי גם כשאני חווה קושי, חווה אתגר, חווה ביקורת, כן, או שאני והקבוצה שלי אנחנו מפסידים. זה בסדר, זה לגיטימי. למה זה כזה חשוב? כי בסוף האמונה שלנו בעצמנו, תחושת המסוגלות, היא זו שתאפשר לנו לבצע את הפעולות על הדשא. אם אני מאמין באמונה שלמה שאני מסוגל לעשות, ככה זה ייראה, אוקיי? ויהיו קשיים, כי אתם משחקים ברמה שהיא רמה טובה, רמה גבוהה, אוקיי? אם הייתם משחקים עם ילדים שהם צעירים מכם, אז זה היה קל לכם. הייתם יותר מהירים, יותר חזקים, כנראה שהייתם מצליחים לעבור כמעט בכל אחד על אחד, ובגלל שהשוער יותר קטן, יותר נמוך, יותר חלש, אז כל בעיטה שלכם לשער הייתה הופכת להיות גול. אבל בגלל שאתם משחקים עם ילדים כמוכם, שהם כנראה חזקים, והם ברמה טובה, אז לא כל אחד על אחד מצליח. זה בסדר, לא כל בעיטה לשער היא גול, כי גם השוער טוב, והוא מיומן. אז זה העניין, שאתם צריכים לחבק את האתגר, צריכים לחבק את הקושי, והביקורת או ההפסדים, זה לא משהו שצריך לנהל אתכם, זה משהו שהוא חיצוני. האמונה בעצמכם היא זו שתוביל אתכם לרמות הגבוהות. אוקיי? יופי. ועשינו את מחצית הדרך, הנה הגענו למשפט העשירי. כן, אני לא מפחד לטעות, כל פעולה היא הצלחה או למידה. מי שלא עושה, בעצם הוא המפסיד האמיתי. זאת אומרת, נניח שיש לכם 10 כדורי סל, ואתם עומדים מול הסל, ועכשיו אתם זורקים. יש סיכוי שכל כדור גם ייכנס וגם לא ייכנס. וזה בסדר באותה מידה, כי מה שחשוב באמת זה לזרוק בשביל להגדיל את הסיכוי שהכדור ייכנס לסל. הרי אם לא תזרקו אף זריקה, אף פעם לסל, אז יהיה לכם 0 נקודות. אבל אם תזרקו, אז יכול להיות שיהיה לכם 2 נקודות, 3 נקודות, 4 נקודות, 5 נקודות, כן, זה עוד פעם בהתאם למידת ההשקעה, המאמץ, רמת הדיוק והמיומנות שלכם. וזה מה שחשוב שתבינו, שגם בכדורגל זה אותו דבר. אסור לכם לפחד לטעות, אוקיי? צריך להתמקד בפעולה. כי כל פעולה יש בה או הצלחה, בעטתי ונכנס גול זו הצלחה, בעטתי ובעטתי מצוין והשוער לקח את זה, זה גם הצלחה. בסדר? או למידה. אם אני יודע עכשיו שבעטתי חזק והשוער לקח את הכדור, אז כנראה שהוא יודע לקפוץ טוב לצד מסוים של השער. בפעם הבאה אני יכול לנסות אותו בצד השני. יכול להיות ששם הקפיצה שלו היא קצת פחות טובה. אוקיי? אז זה הרעיון. בסדר? אין דבר כזה כישלון. רק אם אתם מוותרים, רק אם אתם מפסיקים, זה בעצם כישלון, כן? אז כל כישלון כאילו מדליק אתכם מבפנים, מפעיל אתכם רגשית, גורם לכם לכעס, לעצבים, לתסכול, כן? אבל אתם צריכים לדעת שזה חלק מהדרך, כן? ואז אתם צריכים להרים את עצמכם מהר, אחרי כל נפילה, אחרי כל פעם שלא הצלחתם לקבל את התוצאה שרציתם, כי מבחינתכם ויתור זה לא אופציה. אין דבר כזה. אתם לא מוותרים, אוקיי? זה משהו שהוא חשוב. יאללה, משפט הבא. כן, אני כל הזמן עובד על שיפור עצמי. אני דוחף את עצמי, אני לומד, אני מסתכל, אני קורא. גם מנטלית, גם פיזית, גם מבחינת טכניקה. אני רואה משחקי כדורגל, אני לומד מה אחרים עושים. אני רואה איך אני מייצר את הרמה הבאה שלי, אוקיי? זה מאוד מעניין אותי להבין איך שחקנים אחרים הצליחו להגיע לרמות הגבוהות. אני יושב, אני רואה סרטים על שחקני כדורגל שהגיעו לטופ, מה גרם להם להיות שם, מה הם עשו שאני יכול לעשות כמוהם, לעשות מודלינג, אוקיי? אז אני כל הזמן עובד על שיפור עצמי. יש הרבה מאוד ערוצים שמלמדים כדורגל, מלמדים גם טריקים של כדורגל. אתם יכולים לקחת איזה 2, 3, 4 כאלה טריקים חמודים שעושים עם הכדור, להתמקצע בהם. ואז לעשות אותם על המגרש ככה שאנשים יגידו וואו, איזה מהלך יפה, איזה מהלך ייחודי. וזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, זה יהפוך אתכם לשחקנים, זה יציג את הכדורגל שלכם באור אחר ביחס לשחקנים אחרים, כן? זה יהפוך אתכם להיות קצת יותר יצירתיים וזה יפה. בתפיסה של אנשים אחרים אני מתכוון, כן? יפה. אה, יש הרבה שחקנים שבהתאם לתוצאה, דיברנו על זה, כן, תוצאה זה בעיה של המאמן, לא שלכם. המאמן שעושה חילופים עם הקבוצה המפסידה, אבל אני רוצה שאתם תישארו רגועים, גם כשהקבוצה בלחץ, גם כשהקבוצה מפסידה, גם כשדברים לא הולכים לכם, וזה מאוד מאוד חשוב שזה לא ישפיע עליכם. להפך,
כשהם מובילים עליכם 1-0 או 2-0 ואתם על המגרש, זה בדיוק הזמן להרים את הקבוצה, להראות מנהיגות, לעשות מחיאות כפיים, לתמוך, אוקיי? וזה מה שיהפוך אתכם לאותם שחקנים שהמאמן יגיד אני רוצה אותם על המגרש גם ברגעי משבר. אני לא מוריד אותם. הם לא עם הראש למטה כמו רוב השחקנים. זה מנהיגות. טוב? אז תזהו על עצמכם. איפה אתם נמצאים על הסקאלה? אני לומד תרגילים, אני משקיע בעצמי, זה הרעיון. כן, אני כל הזמן, אני לומד תרגילים, אני לומד טכניקות חדשות, אני רוצה לבלוט, לפתח יכולות ייחודיות משלי, בנוסף לכל מה שהאחרים עושים במסגרת האימון, סוג של תבניות או דברים שהם טריוויאליים. ככל שתשקיעו ותעשו דברים שהם קצת מיוחדים, קצת בולטים, יהיה קל לתפוס את העין גם לאנשי מקצוע אחרים, וככה אתם גם יכולים לקבל הצעות ממועדונים אחרים שהם ירצו אתכם, וזה מאוד מאוד חשוב. בסדר? שתמיד לכם תהיה את אפשרות הבחירה. דרגו את עצמכם. אוקיי. יש לי רצון עז להפוך כל משחק להזדמנות להתקדם. יש תפיסה של אני מתאמן, ואז אני הולך למשחק, נראה איך הצליחו לי האימונים. אני אומר לכם, תחשבו הפוך. תחשבו שיש משחק. ובמשחק חלק מהדברים לא יעבדו לכם כמו שאתם רוצים. קורה. אבל אז מה? יש גם שבוע אימונים. אז תיקחו את מה שלא עבד לכם במשחק, ועכשיו תגידו לעצמכם, באימונים אני הולך לעבוד על זה, וזה ישחרר אתכם, זה יוריד גם את הלחץ. בסדר? אז אם יש לכם רצון להפוך כל משחק להזדמנות, להתקדם, ללמוד, להתפתח, זה מדהים. אז תראו איפה אתם פה. כי אם אתם בתודעת קורבן, אם אתם חושבים, יאללה, איך לא הצלחתי, או איך החטאתי, או איך דברים לא עבדו לי כמו שאני רוצה, ומה יקרה עכשיו, מבחינת המאמן, מבחינת דקות המשחק, מבחינת המעמד שלי, זה לא הכיוון. אוקיי, אני מאמין בעצמי גם כשאחרים לא רואים את מה שאני רואה או את מה שאני חושב. אני יודע שאני יכול להיות שחקן, וכל הזמן מורידים אותי. אני מרגיש את זה שיש אפשרות שאו-טו-טו תגיע הפריצה שלי. אני מרגיש ביחס לשחקנים אחרים שאני בשיא הכושר, שאני חד, שאני ממוקד, שאני בפוקוס, ומתישהו גם המאמן יראה את זה. אבל יש אנשים שלא תומכים, שעדיין לא רואים את זה, אוקיי? להמשיך בכל הכוח. זה מה שחשוב, לתת בראש, אוקיי? להתקדם, לדחוף קדימה, להאמין בעצמי. אם אתם לא תאמינו בעצמכם, מי יאמין בכם? אף אחד. בסדר? אתם צריכים להיות כל אחד לעצמו האוהד מספר אחד של עצמו, אוקיי? סך הכל אתם משקיעים ואתם רוצים לקצור את הפירות. מעולה. איפה אתם על הסקאלה? תחשבו, ומה אתם יכולים לעשות עוד שלא עשיתם. אני נכנס לכל משחק ולכל אימון כאילו זה גמר ליגת האלופות. מה זה אומר בעצם? דיברנו על זה גם בשקף אחר, שכל משחק מבחינתי אני רוצה לבלוט. כל משחק אני רוצה להצליח, כל משחק אני רוצה להיות בטופ שלי, אוקיי? אני רגיל למעמדים שהם מעמדים שהם גבוהים. אני לא מתרגש, זה לא משנה מול מי אני הולך לשחק. בכל המשחקים אני רוצה להצליח, בכל המשחקים אני מעריך את השחקנים שעולים מולי, בכל המשחקים אני רוצה לתת בראש, לבלוט, אוקיי? זה המיינדסט, זה מה שרצנו לנו בראש. לא משנה אם הקבוצה האחרונה בתחתית, זה בכלל לא משנה, להפך. אני בא לגמר כמו גביע האלופות, ואז התברר שיכול מאוד להיות שהקבוצה שאנחנו יכולים לשחק מולה היא באמת קבוצה חלשה, אז בואו נתרגל עליהם, בסדר? בואו נחגוג, אוקיי? זה הקטע. ולהפך, אנחנו הקבוצה האחרונה בליגה, ואנחנו יודעים שיש לנו משחק מול הקבוצה הראשונה בליגה. אז כנראה שיש איזשהם פערים, נכון, אבל מה זה משנה? אני בא בשבילי, אני בא בשביל ליהנות, אני בא בשביל להיות הכי טוב שאני מסוגל, כי אני הולך להשתפר. אז הנה, זכיתי, למה? כי דווקא הקבוצה שאני הולך לשחק מולה בשבת, יש שם את השחקנים שהם נחשבים עכשיו בטופ של הטבלה. אז הם שחקנים טובים, אז בואו נתרגל עליהם, בואו נעשה עליהם אחד על אחד, נראה איך יעבוד לי, בואו נלמד מהם, מהטובים, מה אני יכול לעשות בשביל להיות כמוהם, אוקיי? אמן. תדרגו את עצמכם. אוקיי,
אני מצליח לשמור על פוקוס, גם כשקשה וגם כשצועקים לי מבחוץ, וגם כשהמאמן אומר לי משהו שאני לא אוהב, וגם כשאני מפחד שחברים שלי יזרקו איזה מילה אחרי טעות. אני פשוט לא מנוהל על ידי מה שיגידו לי אחרים. אני לא קורבן של נסיבות, אני מעל זה. דיברנו על להיות מאסטרי ומה זה אומר. להיות מעל הנסיבות, מעל הרגשות, מעל המחשבות, להתמקד בפעולה, בכאן ועכשיו, בהכי טוב שאני מסוגל לעשות, אוקיי? בסדר? אז אם אתם מצליחים לשמור על פוקוס, גם כשיש הסחות דעת, מאוד חשוב. איפה אתם על הסקאלה? 18. בסדר, אני לא מחכה למוטיבציה. יש כאלה שאומרים, אתם יודעים, אחד המשפטים היפים של מוטיבציה זה שמוטיבציה זה כמו בושם או דאודורנט. כי שמים את זה בבוקר וזה הולך ומתנדף במהלך היום. כבר לא מרגישים את ההשפעה של זה. אותו דבר. אז מי שמחכה למוטיבציה, כאילו שהוא יהיה רק באיזשהו פיק גבוה, ואז הוא יתחיל את הפעילות, לאט לאט זה ילך וירד. כן? אבל אם אתם מקפידים על שגרת יום, יש לכם תוכנית עבודה, אתם נצמדים אליה, אתם מפתחים משמעת, אז אתם תלכו לעשות את מה שאתם הגדרתם בתוכנית, גם כשקשה, גם כשקצת כואב, גם כשחם, גם כשקר, גם כשגשם, גם כשחורף, בכל תנאי. למה? כי אתם מחויבים לעצמכם. המילה שלכם כלפי עצמכם היא החשובה, אוקיי? אז איך אתם בתוך המשפט הזה? כמה אתם מדרגים את עצמכם? לא מחכים למוטיבציה חיצונית, שמישהו יפעיל אותנו, אוקיי? עושים את הכל לפי תוכנית עבודה מסודרת ומתאמנים, גם כשקשה, גם כשלא כיף, גם כשקצת כואב, כי אנחנו החלטנו שאנחנו רוצים להיות מקצוענים. 19. אני מוכן להזיע, להתאמץ, לוותר על הנוחות, לצאת ממעגל הנוחות, כן? בשביל להגדיל את הסיכוי להשיג את המטרות שלי ולהצליח בגדול. זה בדיוק זה. תמיד צריך לתת את כל מה שיש לכם ועוד טיפה, ועוד קצת, וככה מרחיבים בעצם את הגבולות של עצמכם, אוקיי? מי שמתאמן בחדר כושר, או מתאמן עם משקולת שהיא לא מתאימה לו, נגיד שאתם עובדים עם משקל שהוא כמו קופסת שימורים, 300 גרם, חצי קילו, יכול להיות שאתם כבר גדולים וזה אפילו לא משפיע עליכם, אז זה לא משנה כמה חזרות תעשו, פשוט קטן עליכם, אוקיי? אבל מי שמוכן ללכת עד הקצה ולבנות תוכנית אימונים שהיא מבוקרת, אבל כל פעם מוציאה אותך מאזור הנוחות. יוצרת לכם איזשהו קושי, שם ההתקדמות בעצם. בסדר? ומשפט אחרון, דירגתם את עצמכם אני מקווה, כן? פשוט הפסקתי להסתכל על הרשימות, כי יש פה הרבה אנשים שרושמים. אני רואה גם 10 וגם 7 וגם 7.5 וגם 8. אוקיי, ומשפט אחרון. אני לא מחפש קיצורי דרך, אין בעצם קיצורי דרך. כן, יש את הדרך שתביא אותי עם תוכנית עבודה, עם עבודה שהיא קבועה, הכי רחוק שאפשר, הכי רחוק שאני יכול להגיע, הכי קרוב לחלום. בסדר, שעכשיו הוא נראה לי מאוד רחוק, או משהו שהוא בלתי ניתן להשגה, אוקיי? אבל מה שחשוב זה שאני לא מתחרה באחרים, הפוקוס שלי הוא בעצמי. אני עסוק בלהפוך את עצמי להיות הגרסה הכי טובה של עצמי. זה מה שחשוב. אני כל הזמן מתקדם ביחס לעצמי. אמרנו על זה שהצלחה, כולם יכולים להצליח. למה? כי הצלחה היא בעצם הצלחה אישית. הצלחה של כל אחד זה להיות יותר טוב ממה שהוא היה קודם. הצלחה של ילד בלימודים זה שאם היה לו ציון 60 במקצוע מסוים, אז שהוא יהפוך להיות 80, ואחר כך שיהפוך להיות 90, אחר כך שיהיה 100, אם הוא יכול, אוקיי? שעושה את המקסימום. עצם הדרישה שלו מעצמו להצליח בציון כבר תגרום לו להיות תלמיד יותר טוב, להקשיב בכיתה וללמוד יותר טוב. וזה הניצחון האמיתי, זה לא אומר שיהיה 100. בסדר? זה כמו שאם אתם הכי טובים בקבוצה שלכם, זה לא אומר שמובטחות לכם 100% מדקות המשחק. לא מובטחות לכם. אבל זה בדיוק העניין. אתם לא מתחרים באחרים, אתם רוצים להיות הכי טובים שאתם יכולים, ולקוות שהעולם יתגמל אתכם בהתאם. אתם הכי טובים בקבוצה ואתם גם תקבלו דקות משחק, זה מדהים. אבל יכול להיות שאתם הכי טובים בקבוצה, אבל המאמן מחליט אחרת, וכרגע אתם לא משחקים. יכול להיות 1,000 סיבות. כמו לדוגמה, אתם שיחקתם עד עכשיו, והם רוצים לתת ולצמצם את הפערים מול כאלה שלא שיחקו עד היום. יכול מאוד להיות
המאמן במשחק מסוים לא מאמין שהוא יכול לנצח, אז הוא אומר, טוב, בוא ניתן לשחקנים אחרים לשחק. אני יודע שאנחנו הולכים להפסיד, יש פה פערי כוחות אדירים, וככה אני קונה לעצמי שקט. זאת אומרת, אחר כך כבר לא יכלו לבוא ולהגיד לי, למה אתה לא נותן לילד שלי לשחק? יכול להיות גם להפך. אתם מבינים? יכול להיות שאתם עולים מול הקבוצה החזקה ביותר בליגה. ואז אומרים, אוקיי, יש שם גם כסחנים, ואתם השחקנים המובילים, אז לא רוצים לתת לכם לעלות, כי לא רוצים שתיפצעו. אז אתם לא מסתכלים רק על עצמכם, יש תמונה כוללת, הרבה פעמים יש הרבה מאוד הסברים ללמה כן ולמה לא, ומה שאתם רוצים זה לעשות את העבודה, להתקדם, לעשות מאמץ מוכוון, כל פעם לעשות את הכי טוב שאתם מסוגלים בשביל להיות השחקנים הכי טובים שאתם יכולים, להתקדם ביכולות האישיות ולהצליח. בסדר? אז אתם לא מתחרים באחרים, אתם עסוקים בעצמכם ולהיות הגרסה הכי טובה שאתם מסוגלים להיות. מקווה שדירגתם. אם יש לכם שאלות אתם מוזמנים לשלוח לי לוואטסאפ, ואם לא, אז באמת היה יום ארוך, תשעה באב, אני לשירותכם תמיד. אם יש מישהו שרוצה לדבר איתי, להתייעץ, אתם יכולים לעשות את זה עד 10:30 היום, או מחר בבוקר, בכיף ובאהבה. ואנחנו ממש בקרוב מעלים הילוך, יוצאים לדרך חדשה, מתחילים את העונה שוב, ואני איתכם לכל שאלה, בקשה, תמסרו דש בבית, אוהב ומעריך. בואו תרשמו לי איך לדעתכם היה המפגש הזה, אם למדתם ממנו משהו. תנו לו ציון בין 1 ל-10. לילה טוב היה 10, וואו. לילה טוב עדי היה 10. הנה קיבלתי 10, קיבלתי 9.5. תנו עוד קצת, בואו תרשמו עוד קצת אנשים. יש כאן הרבה אנשים על הקו, תהיו נדיבים. אוקיי, 11. אוקיי, 9. סבבה. טוב, אני רואה שהתדר הכללי הוא כזה שאהבתם מאוד, אז אני ממש שמח. ואם יש לכם גם כן רעיונות או דברים שאתם רוצים שאנחנו נעלה כאן במפגשים שלנו, אתם יותר ממוזמנים לכתוב לי, בכיף ובאהבה. בסדר? אני בונה את המפגשים האלה בשבילכם, בהתאם לתקופה ובהתאם למה שאני מבין מכם שאתם רוצים. אז שיהיה לילה טוב, תמסרו דש בבית, אוהב ומעריך. תמשיכו ליהנות בחופשה וגם לקדם את עצמכם בכדורגל. נתראה בהמשך. ביי. אני לשירותכם תמיד. לילה טוב.